אוקיי, מה קורה זונות? כמו שאתם רואים, נפלו כל הג'ימים. מה שאומר יש עוד מזיסה. לבה. טוב, מה שאומר בעצם שיש לה עוד מעט את ה... זה של הג'ימים, התוכנית החדשה, שזה לא יעבוד על נחיתות, ואז כאילו צריך נוחות ארוך כדי לעשות את המהלך המיוחד. עכשיו זה פשוט יהיה כזה... אתם יודעים. זה יהיה בתור חדשה שאף אחד לא מכיר עדיין. ברגע שאני רואה את הדימן זה נפתח, אני רץ אליו, פותח אותו. לא אכפת לי מהקולה במזדיין. או שזה מזדיין, אני לא יודע אם זה בן או בת. קולאבה. אוי, ימניאק. טוב, אנחנו עכשיו הולכים לדואר ישראל, יש המשלוח של קווילאבה, אני צריך לקחת אותו. הבנתם? כאילו זה של דואר ישראל. כאילו פה זה בעצם דואר ישראל. אז אני כאילו לוקח משלוח של קווילאבה, כי אני דפוק. יאללה! טוב, אני די בטוח שברגע שיפתחו את הג'ימים, המשחק יקרוס. ואם זה יקרוס, אני רוצה לצלם את הקריסה של המשחק פוקימון גו. אני עוד לא סגור על הכותרת לסרטון הזה. אני אגיד לכם בסוף הסרטון את הכותרת. טוב, בטח אתם כבר רואים את זה, זה לא כזה משנה לכם. זה יהיה סתם פגר. בקבוק זכוכית, אני חייב לצלם את הסבירה שלו. הנה, רואים את הבקבוק הזה, זה עושים מזכוכית, קבלו. עוד מעט זה. רק רגע. אוי, נפלש. עוד מעט הדבר, אוי, פאק, נשפך עליי. אני מניאק. בגלל שהיית כזה מניאק, אתה הולך למות. היי, בוא נעשה פלי באטל. ווי. יאללה, ביי. טוב, אנחנו פצצנו אותו. כי אנחנו גברים, אנחנו לא חנונות. כמה יצורים משפחת הקווילאבה. זה ירום משפחת סין הקווילאבה, למי אכפת מאיזה משפחה הם? זה שגם יהיו משפחת הבולבול. יאללה, הולכים למצוא את הקווילאבה המזדיין. אוקיי, בדרך אגב, את כל המידע הזה על הג'ימים, אני בעצם הבאתי מיוטיוב עושה FSUATL, שאני גם רשום אליו. תיכנסו, הוא לפקדי גדול, הוא עוד מעט 700,000 סאבסקרייבים. תרשמו אם אתם רוצים ללמוד על פוקימון גו דרכו. בואו נראה, זה נראה לי בן או בת? זה נראה לי בן. יאללה, בואו נתפוס אותו, את הבן זונה המזדיין הזה. זה בת זונה מזדיין, אני לא יודע מה זה. זה בן או בת. יודעים מה תחשבו, או שתגידו לחבר שלי לידכם אם זה בן או בת? בואו נראה אם תהיו צודקים עכשיו או לא. יאללה. יאללה קווילאבה. טוב, אני רוצה לפעול אותו עם פיינברי, יש לו סיפי גדול. רק שלא יברח. למה אני רוצה את כל הסוכריות שלו, כל 10 סוכריות היפות האלה. 10 סוכריות. אבא שלך אידיוט. אבא שלך אידיוט, יו. תתאפס, יו, מן. קווילאבה, אתה בולבול. בולון. יופי, אל תהפוך לעשן, אל תצא בן זונה מזדיין. וואי! למוניאק. שתוק את הפה שלך. איך אתה מדבר? אוי. תראו את השיער שלי, אין לי שיער בכלל. תפס, יופי, בן זונה.
יאללה, בואו נלך מפה. כמה זכויות יש לי? אוקיי. דרך אגב, פה יש לי את האפלוז'ן. רגע, זה היה בנובת. בואו נשים את זה על ריסנט. וזה היה בן, כמו שאני חשבתי שזה בן. טוב, אבל אם אני לא טועה, גם יש לי קווילה ואית. בואו נשים את זה על נאמבר. או שעוד לא פיתחתי אותה, אני לא כל כך בטוח. בעצם עוד לא פיתחתי. טוב, לא, מקסימום אני חושבת אחת יותר טובה. אבל מה, אני פרייר? יאללה, כשהג'ימים יפתחו אני רץ לג'ים. שם את הפוקימון, ככה לוקח את הכסף. הבעיה היא הטיפה כחולים שכנראה עוד משחקים כאן יכולים לגנוב את המקום לפניי, או הטיפה צהובים. הטיפה האדומים זאת בסדר, כי הטיפה האדומים יזמו רק איזה פוקימון אחד ואז גם אני אשים אחריהם. למה אני לא פרייר, אני בן זונה אני. אבל אני גם מוכן להתחלק איתם ככה. גם ככה כולם מקבלים אותו כסף. יאללה. אבל כמו שאתם יודעים, יש גם את התוכנית החדשה של הג'ימים שאני הולכת להביא כנסות בסרטון הזה מאי. ויש לי כאן מלא אחוזים, יש לי כאן 93%. התחלתי ב-100. כאילו, התחלתי בפחות מ-100 בצילום, אבל התחלתי כשהדלקתי טלפון שהיה לי 100%. סינדקוויל, חוזבים אחורה. רפי דש. תמסרילו דש. יאללה. אחמד. מוחמד. מוסטפא. בום. מוסטפא ואחמד AR. דרך אגב, מוסטפא הזה ואחמד AR זה בעצם יוטיוברים של מיינקראפט שמדברים בערבית. זה כיף לצפות בהם כי הם מצחיקים. אבל בואו נהיה גזענים. סינדקוויל, יש לי הפתעה בשבילך. באמא שלי, נראה שזה בת. זה נראה לי נקבה. בואו נסתכל מקרוב. אני אומר שזה נקבה, לי זה נראה נקבה. רק בואו נשים על זה פיינברי, אבא שלך ברי. יאללה, עכשיו נתפוס. וופ, פינג. אני אומר שזה נקבה. אם זה זכר, אני לא מתאבד. ייי. מה זה זכר? פאק יו. בואו נמכור את המזדיין הזה. כמות, אמן. אמא שלך זונה. זה במיטה. מה טרנינגן לייטר? תביא לי עכשיו את הדברים, יא מניאק. לא משעמם לי. אני ילד משועמם שמשחק לו פוקימון גו. כאילו מי משחק פוקימון גו? רק אני. אח שלי. האב המזדיין בבן זונה שלי. פאק. מה יש פה באזור? בלבזור, אין פה בלבזור, יש כאן נסיך. תמות! נגה. משעמם. יו, מה יצא לי מהפוקסט? כבר סובבתי אותו. אופס. דפס. ללכת לפלריון או לא? אין לי כוח לפלריון. אני נתחיל בלכת בקו ישר עד סוף היקום. סוף היקום זה שם, אבל שמאלה.
בערך איפה שאני אגיע עכשיו, שם בערך זה סוף היקום. שם אני הולך, סוף היקום. סוף היקום הוא נראה מה זה מגניב. הייתם שם פעם? טוב, הדרך הכי מהירה להגיע לשם היא לקבל סטלה, ואז אתה בעצם בכל מקום. ואתה גם שם בסוף יקום, איזה מגניב. דיגלט. יחסה. תשמעי, היא עשתה את זה דיגלט זה בולבולון קטן שיוצא מהאדמה. לבל אפ! לבל 29! אחלה. אני כבר לבל 29, עוד מעט אני לבל 30. ואתם יודעים מה זה אומר? אני יכול להתפתחות בסוד בחנות! איזה כיף לי, אבל הן מכוערות מדי. אז כדאי לי לא, אבל אני כבר לבל 30, אני רוצה להראות את זה לכולם. שאני כבר לבל 30. אז עכשיו זה בתחת, תבין לך במיטה. בוא נהיה בולבול. שלדר! מי אוהב את שלדר? אמא שלך זונה. קדימה שלדרוני. פאו. שלדר. שלדר גבר. שלדר גבר. תפס אותו, הוא לא כזה גבר. הוא סתם אפס. זה שלדר. זה שלדר היטלר. אני וולפיקס, אני נראית חכמה, אני למדתי באוניברסיטה, אמא חזונה. משעמם. לא התכוונתי אלייך. זה וולפיקס. וולפיקס, אני אוהב אותך וולפיקס, ואני אשלח את האבולף שלך. יודעים מה, אני תופס עכשיו הוולפיקס הזה, כי זה בן. אם לא שמתי לב, אני כרגע תופס כאן בן. אני לוקח את הוולפיקס הזכר הזה, נפתח אותו לניינטלס, מה אתם אומרים, אה? יאללה, בוא נפתח את הזכר הזה לניינטלס, כי זה זכר, אני חשבתי שזה זכר, פשוט שזה בעצם נקבה. ואני לא יכול לפתח את זה לניינטלס, פוסום ניינטלס. מה זה? סווינאב. מה זה? גם זה סווינאב. אין כאן עוד כפולים, זה כפולים. מה זה? זה דקנס. מה זה? זה גם כן דקנס, זה דפוק. תראו, זה נראה כאילו שזה גם האקזקיוט עושה 0 וגם הלבל שלי, כאילו בלי כלום בפס. פשוט הלבל טיפה אדום, רואים? יואו, זה סינדקוול. זה סינדקוואלה. יאללה, בוא נלך לסינדקוואלה הזה. סינדקוואלה! אמא שלך מיליה! רטטה! אולי זה דילדו! אולי יש לו דילדו! אני אומר לכם, זה לא דיטו. זה פאקינג רטטה רגיל. אומייגאד, זה ארנב. בוא נבדוק אם זה ארנב. והיצור הזה. אוקיי, אז כנראה שזה יהיה עכבר אם הוא צריך להתחבא. מה אתה נתקע לי? יואו, הייתי בדיוק באמצע לראות אם זה דיטו רטטה. בן אדם גם בבוקר מגזנו ומתחיל להט עם מס חזון המוצאת לו כל היום אבל לא הולכת אני רק מקווה מאוד שלא נפגוש מישהו שיגיד את השם שלי על הדרך. יואו, זה סינדקווילים. היי, מה זה? זה סינדקוויל. מה זה? לא, לפחות זה סינדקווילית.
וואלה, איך אתה מזהה? אין סימן שהוא לסין דקוויל בן בבת. רגע, ג'ורנל. כן, זה הג'ורנל. מה זה הג'ורנל הזה? אתה דוושקת. איכסה. יא. בוא נתפוס את השולדר. זה שולדר, ההיטלר. יאללה. אאו. למה הגב שלי שם פיצה? תצאו לפיצה שיש כאן. what the fuck, מה אתה נוסע כזה מהר? זה כמעט דרסת לי איזה משחק פוקימון גו. אני אכניס אותך למשטרה, המהירות מופרדת, ואתם בכלל לא ראיתם מה קרה כאן, זה היה באמת מהירות של אוטו, כמעט נכנס בי המניאק. גם כן בית זונה, הייתי מראה לכם את הלוחית רישוי שלו, של ה-1432, בלבלבלבלבלבל, אני לא זוכר בכלל. אני אפילו הסתכלתי לו ללכת רישוי. מה לא רישוי לי? אני רוצה להסגיר אותו למשטרה, את הבן זונה הזה. כמעט רצח אותי. כן, גם חבלתי את המקס פו... בואו נשאר אותי עם הריבייב והמקס פושן. למה עוד מעט חוזרים הג'ימים ואני צריך אותם. כדי להשתלט על כמה שיותר מכונים ולזכות בכמה שיותר סטארדסט וכסף, ולא אכפת לי מכל האנשים בשכונה ששומעים אותי צורח. זכותי לצעוק ולהביע את דעתי על מה שקורה במדינה, לא להגיד את השם שלי. אני משתלם. כן, פשוט פגשתי מישהו שאני מכיר ואני עסוק בצלום, ואני רוצה שיגידו שמתי לי כשאני מצלם, כשאני עובר ברחוב עוזל מזדיין בתחת. יאללה. ותרשמו לי ארטיסטאפרס. כשאני אגיע ל-25 סאבים יש סרטון פצצה. היום צילמתי, אני חייב לראות לכם אותו. הבעיה היא שזה רק שיהיה לי 25,000 סאבים. פאק יו ניג. תפסיק. Chill out, man. וואו, פאו. תפס בן זונה מזדיין. יאללה. יאללה, בואו נראה עוד כמה אנשים אנחנו נראה שאני מכיר וכמה צריך להיזהר פה בעיר הזאת. ויש כאן סווינאב. בואו נתפוס אותו עם פיינברי. יאללה, פיינברי. אוי שיט. יא נגה. יודעים מה? אני בכלל לא משתמש באלה. בוא נגרור 5. יצא לי 6, לא אכפת לי. איזה... זה פקד טוב בסינדוקוויל נראה לי. מה? אוי שיט. וואי. בוא נמכור עוד. כיף למכור. במיוחד אם אתה לא מקבל איזה כסף חזרה. איזה כסף למכור. מה אתה מרחח? אתה כאן את האזור, היה בן של. בוא נתפוס אותך. יא מניאק. פאו. בוא תפס, אני רק רוצה לפתח אותך. לא אותך, אל תשאר צעיר, אני אפתח אחד אחר יותר חזק. מה דעתך על זה? שמעת זה או זה, תבחר. יפה, כלב טוב, או יצור מוזר טוב. מה שבסוף פיינברי, אני לא בטוח. What the fuck, man. איפה סינדקוויל? פה. הנה, איפה? פה ימין. שנייה. אוקיי, הולכים לכאן, מן. על הכביש הולכים, למה? עשו מכונית לא עוברת כאן, בוא נלך על הכביש, זה יהיה מגניב. כי אני הולך לי על הכביש, אני חשת מגבר. אבא שלך גבר. גם אמא שלך גבר. יש לך אמא ואבא שנשאים גברים, גבר תגיד לא יודע, אחותך?
גבר תגידי כל השכונה. פתאום זה שייני. פתאום זה פאקינג שייני סינדקוויל. סינדקוויל זה הפוקימון האהוב על אפס UATL. זה פוקימון אהוב עליו. הוא חוזר על זה בכל סרטון. אז אני אחזור על כל סרטון, זה הפוקימון אהוב עליי, זה ניינטלס. מה תגיד על זה אפס UATL? פאק, אסור שלי פתוח כבר כל היום, ואין לי כל כך לחסוך אותו. את הספור הפתוח הזה. סינדקוויל. סינדקוויל טיים. It's סינדקוויל טיים. יאללה, אני אומר שזה נקבה, ואם זה נקבה, את זה אני מפתח. ואם זה יוצא לי החוצה מהפה כדור, לא אכפת לי בשיט, מן. באמת אבל זה די חזק. כי לא תתפס, היא לא תתפס. עכשיו בטח הוא יהפוך לעשן? לא, הוא לא הפך לעשן. הוא לא בנזון המזדיין. שאני כן בנזון המזדיין. תראה עכשיו, איך אני אצא לך מהפה כדור. מהפוקיבול. אני לא בנזונה המזדיינת. אני נקבה. זכר. נו באמת. אני רוצה פעם אחת. פרסי נקויית נקבה. איפה זה? אוקיי, זה בהמשך שלנו. אני רוצה את המעקב אחריי, בת זונה. בואו נסתכל על הסינדקוויל שלפני כתפסנו ונראה מה הפרייס שלו. ריסנט. אבא שלך ריסנט. אמא שלך ריסנט. אני בת זונה. not be great in battle. איכסה. יש כאן אופנוע. כנראה של פיצות, למה יש לו בגז האופנוע הזה. אבל הוא נראה לי כמו אופנוע של פיצה, כי אין עליו שום חברה לבגז. אז כנראה שזה אופנוע של מישהו שיש לו בגז. איפה סינדקוויל המזדיין, יא בני זונות. תראו, אני כבר מצלם 20 ומשהו דקות. אמא שלך זונה גם. לאן כדאי לי ללכת? אולי אני אלך לארץ סוכבלץ. אל תראו מה זה היה. אמא שלך זונה, ידעת? כן. למה לא סיפרת לי על זה אף פעם, אוקיי? כאילו, ידעתי זה גם מזמן, אבל למה לא סיפרת לי? כי אני לא רוצה שתדע איזה סימוצי זונה. מה זה אכפת לי? תספר לי. תהיה חבר אמיתי. אבל חברים אמיתיים מבצעים את חברים האחרים שלהם. יא סתום. לא נכון, אבל מי אכפת? הנה דודו דילדו. דודו דילדו. אוקיי, זה נקבה. וואי! יש לנו פה דודו נקבה. וואי, תפסתי, איזה כיף לי, יאללה ביי! ביי ביינו. זיינו. עכשיו הולכים לגן בר אילן, כי בדיוק היום נגמר לי בר אילן. איך חוגגים את הזום שנה של בר אילן? הולכים לבר אילן, לגן בר אילן. אז עכשיו אני הולך לגן בר אילן, אני הולך לשחק סמכונות בנדנדה. בולבול. וזונה. וסקס. וסמים. אוקיי, דרך אגב, אני מכיר מישהו שגר קרוב לגינה הזאת. בוא נראה אם הוא שם. כי אנחנו דפוקים שרוצים להציץ לאנשים. כשהם עושים את הדברים שלהם מהגינה. בלי לא בשירותים שבבית, כי משעמם להם. בכל זאת זה כן סינדקוויל. כמה סיפי? סיפי. זיינו. פאו, יא בן זונה.
שרונה, יא אוברבורד. יא אובר לייזי. זה לא אוברבורד, זה אובר לייזי. וואדה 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 וואו, פינג! יא מניאק. בום! ביץ'. Get up the way, bitch, get up the way. יו. בואו נראה אם יש שם מישהו שאני מכיר. לא, אין שם אף אחד. אז זה בטוח. אוקיי, קיבלתי... יש לי די הרבה סינקוויל. קורות סינקוויל. אני שוקל אם מפתח כבר את הנקבה. לא, אני רוצה נקבה יותר חזקה מזאת. נקבה חזקה הוא שרמוטה. אבל לא שרמוטה. יאללה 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 מדרגות בזינות סמן سوينا بالزين فاكا سوينا بوز فاكت עכשיו תראו לי יותר גם עם ביזייה אני לא חותך את זה אין כמו משהו בגזילה, זה הכי טעים שיש. אני באף, פאק. עכשיו יאללה ביי, אני הולך מכאן. זה מקום מסתך שזה נקרא גן בר אילן. עובר מקום אחר. איפה זה הסייטר הזה שם? אני אתפס אותו. זה זכר. רקתי לי חלד ילדים קטנים. יש פה? מה? מה? יש פה סייפר? איפה? סייטר. זה בצופים. כן, אני יודע, אני בדיוק הולך לתפוס אותו, כי משעמם לי באמצעים סרטון. והנה ניינטד, למי יש ניינטד? יותר חזקה מזה. הנה, זהו, איזה פוקימונים יותר חזקים. הנה סייטר. כן, עקפת אותי. הנה פאקינג צ'ריזארד, הנה פאקינג טייפלוז'ן. הנה פאקינג סנורלקס, הנה פאקינג מלא אקנאייס. אני טיפה מגזים. אבל כן. לא רוצה. אם תראו שתראו לי פוקימונים, אין לי מה לעשות איתם. רגע, הג'ימים כבר חזרו? תראו לי רגע אם הג'ימים כבר חזרו. לא. יש לך פוקימון. לא זכר. כן, הוא חרא. נכון, מי הוא חרא? מי לוקח אותו באמת? זו השאלה. מה, אנשים רוצים XP והם מפגרים. עכשיו אני אמצא עם סרטון לערוץ שלי. ביוטיוב. למה התחדש? הוא כבר חודשיים אצלי. נו, באמת, למה 5K? כמה חודשים הוא באמת? אני שונא את החיים שלי 5K. או נו! ביי ביי. אני מאמן פוקימונים לבל 29! פו, יא כלב בן כלב. מי? סטטיק ושולמן? סטטיק? הוא לא סטטיקן? או לא! שמעתי סטטיקן? פאק! אני בורח כאן! אני בורח מפה! הוא לא רק סטטיק! סטטיק זה נורא! הייתי בטוח שאין לי את זה. כאילו, כן ידעתי שיש לי כבר את הרייהורן. מה שלא ידעתי, כאילו, כבר יש לי פוקימון שנמצא שם, כי פשוט לא ראיתי אותו זה. יאללה, עכשיו אני מדלג על הגרולייט ותופס רטטה מזדיין.
שיט. עכשיו, אני רואה אם זה דיטו ואם זה לא. בעוד חצי שעה של סרטון. בלפי של הרטטה, זה חצי שעה של סרטון. איזה מגניב. יאללה. תראו אולי. לחמניות, 7 ב-10. אתם צוחקים עליי. מה זה, תראו, באמצע הרחוב אנשים צוחקים עליי. ואתם צולמים איך שתדעו לכם. כאילו, לא רואים אתכם, אבל אתם מוקלטים. אנחנו מוקלטים? כן. כי זה סרטון ביוטיוב. מה, עשינו אותנו בסרטון יוטיוב? רק הקלטה, כאילו תראה, פשוט תתחיל לדבר. כן, אתה מדהים מוקלט כאן בסרטון, שגם צולם חצי שעה. מתווה וזה כבר, חצי שעה של צילום סרטון. וכמה אחוזים ירדו לי מהחצי שעה, והוא קרא לי גזר הבן זונה הזה. אוקיי, רק 20, יפה. כל בזכות שזה חון בסוללה, איזה מגניב זה, יאללה ביי. יש כאן קודום על הרצפה. כאן בפוקסטופ הזה אתם יכולים לראות את גרסת הפדופיל של אלמו. זה אלמו הומו. זה אלומו. עכשיו הולכים לראות איפה זה הסייטר המזדיין. הסייטר המזדיין בתחת. יש לו תחת לסייטר? מעניין. אוקיי, בתוך התופים. אני עכשיו הולך לתופים איפה שחשוך תפוס סייטר מזדיין, יו. ביער הבנים. איזה זיון. איך מגרד לי. יו, כמה שר כבר יש לי. חותמות מהיום להיום. שמוליק איכסה. איפה הסייטר המזדיין עם הסכינים בידיים שהוא כזה נראה מגניב הרבה יותר מהסידור המזדיין. סיזור סתם בן זונה. סיזור מאפן. אנחנו חושבים על זה, סיזור באמת קצת עלוב. סיזורה בן זונה. סיזורה בן זונה. ואמא שלך. סיזור סתם מאפן, תדעו בזה. סיזור הוא עלוב. כאילו איך מגרד לי בראש. כל יום מגרד לי בראש. למה? כי יש לי הרבה שיער, זה למה. כאילו השתפרתי כבר מאז פורים. מאז פאקינג פורים לא השתפרתי. גם הייתי דוס בפורים. טוב, תנסו לרשום לערוץ עוד 2 אנשים, ככה שכבר יגידו 25 ואני יכולה לראות את הסרטון הקטלני. 2 סנאבול. רגע, חכו. Oh no! רק רגע, אני אשאר את זה קצת. יופי. עכשיו גם את השנייה. אוי לא. בוא נברח. שני כלבות רעבות רוצות לטרוף אותי. הן רוצות לטרוף אותי. הן מסתכלות עליי. פלצתי עליכם. ברחתי מהכלבות האלה. הכלבות זונות. עכשיו הולכים בסמטה חשוכה. רק רגע, אני אכנס למצלמה כדי תוכלו לראות איזה מקום מפחיד. זה מקום מפחיד הצופים. יש צ'רמנדר. יותר טוב לי מהסייטר. מתוך את סייטר המזדיין. אתם יודעים מה? קודם כל את הסייטר הרבה יותר קרוב. Oh no! It's a car! הייתה כאן מכונית עכשיו. שמעתם? יאללה, אחרי הסייטר אני תופסת את צ'רמנדר. עם פיינברי.
ומנסה לפתח כבר צ'ריזרדית נקבה. למה כשיש צ'ריזרדית נקבה, וכאילו שהתחיל כבר את הברידינג, אני יכולה כאילו לערבב את השני צ'ריזרדים שלי, עשו סקס, ויהיו לי צ'רמנטרים כאלה יפים. ככה, סקס צ'ריזרדים, אז אני אצלם את זה ואעלה את זה ליוטיוב, סקס של צ'ריזרדים. אבל מי מצלם סקס של צ'ריזרדים? פאקינג פוקימון. יאללה. יש כאן ימין צופיפניקים, אני ארצח אותם. אני דרך המדרגות האלה. עכשיו צריך לראות את המדרגות של הטופים. רק רגע. איזה בן זונה, איזה זין זה. הפצתי עליכם. איזה כיף לי. מה זה זין הזה? צריך להיכנס לכאן. צרג! ניגה. מה יש כאן באזור הזה? חרא פוקימונים. איפה סייטר? אני סייטר פה למעלה במדרגות ענקיות, צבטבת, פליי פאקינג רמת גן. יופי, טיפסתי. יופי, סייטר מזדיין. מה אתם אומרים? עם איזה ברגע יתפוס אותו? לא שאני שומע אתכם. לא שאכפת לי מה אתם אומרים. ברור שפיינאב. וויפ! תפסתי אותך סייטר! תפסתי אותו! איזה זין! זה קרינג'. רוצה שגם אותך נתפוס? אחלה ציפי. אבל בגלל שלא כזה אכפתי, כי יש לי אחד יותר חזק. פיינברי! וויפ! יא מניאק. מה אתה מרביץ לי לפה כדור? בן זונה. יא זין. עכשיו הוא בטח יצא בעק פה כדור, ובטח גם יהפוך לעשן. יופי, סייטר טוב. מי סייטר טוב? אלא בוא נסתכל על הפרייס. אוי, פאק. Not be great in battle. בולבול. איזה בולבול. רק רגע, פוקסטופ. ישם למעלה פוקסטופ ואני לא מוותר עליו. כי אני נכננתי משחק פוקימון גו כל היום. פאק. מה זה אמרו למקוד את החוטים האלה? למי זה כאילו רק מדרגות? אני לא מבין. אני רוצה שאנשים יפלו פה. רגע, תראו מה שקוראים בצופים, תראו. אם תראו, הם סוג כאן כזה חוטים. רואים שאתם מתלבים כאן. ככה שמי שמשחק פוקימון גו ומרוחק רק במסך, הוא עושה ככה אופ. ופה הוא נופל, כל המדרגות האלה. אז החרא הזה. אמא שלכם זונה, ידעתם? עכשיו עולים למדרגות ענקיות. למה זה מדרגות ענקיות בכלל? לא מעניין אותי FSU-ATL. כי זה FSU-ATL. יאללה. מה זה החרא הזה?
רגע, אני מתכופף פה. יאללה, עכשיו בוא נרענן את זה, נראה מה קרה לג'ימס. רק רגע, עם האגרות את זה, הוא חזק, אז אני אתפוס אותו קודם. לא, הוא לא חזק. בוא נראה אם כבר אפשר לקחת ג'ימס. את הג'ים, יו. סוף סוף אני מצליח לרדת. מה יש לי במדרגות? סליחה מכונית. לא יודע אם הוא הולכת לכאן, כן מכאן. הסוך שלי הוא פרום. אני צריכה משהו פה קודם בסוך. יישאר פרום. עכשיו הצ'רמנדר הזה. אני רוצה לתפוס אותו. צ'רמנדר! אבא שלך מנדר! בבקשה, תשרפו לי עוד שני סבים ככה. שיהיה לי. רק עוד שניים ואני אמלא לכם סרטון בן זונה. בקיצור, תנסו ככה, תנסו חברים ככה רק עשו סאבסקרייב, יודעים מה? אפילו זמני, סאבסקרייב זמני מצידי. העיקר להגיע כבר ל-25 סאבים ולהראות לכם את הסרטון הבן זונה אחוז שרמוטה שצילמתי היום. דרך אגב, היום זה יום שני. היום זה היום שבו בדרך כלל יש לי בר אילן, אבל כבר אין יותר בר אילן, אז מה אני עושה? חוגג אותו עם פוקימון גו. לוחמי סיני. שמנו את לוחמי סיני כמובן. כאן יש נכון, זה רוזיאל פה. ראש מגרד לי. יאללה יאללה יאללה. יאללה יאללה יאללה. אמא שלך זונה. יאללה יאללה. יאללה יאללה יאללה. יש כאן צ'רמנדר מזדיין, הוא קריח, אין לו שיער. יא מניאק. יא זין קריח. יו, נראה זה הולך להיות הסרטון הכי ארוך שלי. אני כבר עוד מעט שעה מול המסך, יו, מה זאת החתולה הזאת? תלכי מפה. תקים יאו. פרחה חתולה. לא משנה. לא משנה הבת זונה. בואו נראה מה יש לי כאן בביצים. איזה ביצים יפות וכתומות. הסרוך שלי פרום. יא מדפקה. אם יש פה דרגון, אני תגיד לכם מה אני עושה, אני מתאבד. תראו לכם מה מגניב? אם אין דרגונט, אני אראה לכם איפה? פה יהיה דרגונט, איפה שאי אפשר להגיע. זה יהיה בן זונה. קדימה, שלדרוני. יאללה, בוא נתפוס אותך. לא, בעצם לא, אני לא רוצה אותך, אני רוצה את השרמנדר. יודעים מה? אני כן רוצה אותך. אל תעזוב אותי. שרדר. פעם. יודעים מה? אם אתם עוד פאקינג צופים בסרטון המזדיין, אני רוצה שתכתבו בתגובות השטג בולבול בתגובות, אוקיי? אם אתם צופים עד עכשיו בסרטון. אוקיי, בוא נפוס עכשיו מיינר המזדיין. מצדי גם באולטרה בול. זה לא כזה משנה, כי זה כולה שרמנדר. זה כמו גריידר. זה שרמנדר. אבא שלך מיינדר. פאק. שיט. Nigga. I'm not nigga. I'm orange. Don't care.
יא בן זונה מזדיין אחוז שרמוטה. יש ארמנדר. בוך ארמנדר. אמא שלך זונה מוצצת בולבולים. אמא שלך זונה מוצצת בולבולים. בוא נקראת אל צ'רמנדר. אמא שלך זונה, ידעת? שם. מה המרחק של זה? יוקם בולפיקס. יבוא, מה זה הפוקימון הזה? זה בולפיקס. מה זה הפוקימון הזה? זה בולפיקס. מה הפוקימון הזה? זה בולפיקס. מה הפוקימון הזה? זה בולפיקס זה מפגר! שטוק! what the fuck? למה יש כאן? למה באמצע האיבנט של האייס והפייר פתאום יש לנו כאן פוקימון של מים? מה אתה קשור שקל? אין שקל. אוקיי, אם אתם רואים את הסרטון עד כאן עדיין, כאילו, אם אתם צופים בסרטון המזדיין הזה, אם אתם עדיין צופים בסרטון, תכתבו בתגובות השטג בולבול. אל תדאגו, אני גם אעשה לכם אתגר הסוף. שיש שיוקים, פאק. יש לי תחושה טובה לגבי הסינדקוויל. פאק. זה קשה. אני משנה מאוד דיוקים. מפגר. ואיזה שוקים עכשיו, איזה בסה. זה גורם לי לחוס יותר על הסינדקוויל. פאק. אני מתחיל להיות כועס באמא שלי. אני כועס. פאק. רגע. אני כבר חבטתי בעצם מקודם. נו באמת. פאק. אוקיי, הנה הבולפיקס המזדיינת. טוב, אני רוצה לעבור אותה לשני של הרחוב. אני עובר צעד. הנה סינדקוויל. באיזה זונה. די, כבר עם שוקים המזדיינים האלה. Excellent for the curveball. The fucking ball, yeah? In your balls. Bitch. Bitch in a no R. Inferno Dragoni. Lumberjack. Spark boy. דרך אגב, היום אני כבר קיבלתי כבר את הספארקי. רוצים לראות איך קיבלתי ספארקי? תעשיבו לי עוד 2 סאבים ותראו בסאב 25 אני מעלה את הסרטון ואז בום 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 מלפקר גיים אובר. גיים אובר עושים סרטוני מיינקראפט ביוטיוב, יו. נרקתי כאן הזכוכית, יו. זה חלון, יו. איזה כיף לי. אבא שלך כיף לי. הוכחת לי כיף לי. כיף לי. טוב, כנראה שלא צילמנו בסוף הקטע עם הג'ימים. בנקודה הזאת של הסרטון אני מסיים.
כנראה. לא יודעת מה, נעשה עכשיו את הסרטון, לא רוצה. צ'יקוריטה? מה את קשורה? איך צ'יקוריטה עכשיו קשורה לאמצע החיים שלי? די כבר. עכשיו שני הדברים שלי נפרמו. שיט. אוקיי. את אמא שלי אז אני לא יכול. מצטער מאוד אמא. אלק מצטער אלק. וואו, אני עוד מזיין כבר שעה שלמה. פאק! Holy shit, man. איי. זה כבר שיוקים האלה. אני צריכה מה הדבר הראשון שאני אעשה כשאני אגיע הביתה? שרוך את השרוכים המזדיינים שלי. די כבר. בוא נתאבד. בוא נתאבד ביחד, זה יהיה לנו כיף. יואו. זה קוראים השיוקים המזדיינים. טוב, בואו נתנהג לאוטו המזדיין לנסוע ולסיים את האוויר הנקי שלנו בכדור הארץ. בזרוק עוד אחד בכל מבלם. כן, אבל מלא אוטו אחדים זה מלא אוטואים. עכשיו שאומרים מכוניות, אני אומר אוטואים, טוב? אז מלא אוטואים. זה מוציא אותנו למצב של זיהום אוויר. פאק. יודעים מה? אני אסיים את הסרטון בשעה. אתם אומרים, נסיים את הסרטון בשעה? אבל זה עוד לא שעה. אז אני לא מסיים את הסרטון. עדיין. סתמו את הפה הבולבולים. יא בולבולים מתוך מכוניות. שתק. פאק. תראו מה זה פקק? יו וואי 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 היי יא זין. היי יא זין.
אוקיי, אנחנו באמצע גן בר אילן. פאק יו. פאק יו שיוקים. You are stupid. Nigga, nigga, nigga. Nigga, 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 nigga. Fuck. Swinab. איך מפה? יאללה. עוד כמה שעות שאני צריך. פאק. זה המשוק עם המזדיינים האלה. כאילו, כמה מגניב לראות שוק שהם מזדיינים משהו אחר. אוקיי. מפתחים גם את אחד מהסווינבים. שוק יפגרים. לא רוצה אתכם פה. מצגות מזדיינות. ברי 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 ברי. תקשיב, אתה בהרצליה פיתוח. היום בהרצליה פיתוח. פאק. אנחנו עומדים לפתח אותך. מה שלנו? אם רק תדעו אותו קריאה אחת, יש לו גם פאוור-אפ על הדרך. יודעים מה, נעשה לו פאוור-אפ אחרי זה. אחרי ה-Evolve Power-Up. אבל אומר גם נגיד משעה שלמה של סרטון. פאק. פוקימון חדש. דנדש. פאק. אוי, פאק. טוב, נקי לחזור לפיתוח של סווינאב. יודעים מה? לא בלהפסיק את זה עכשיו. קוסומו חוקי צילום. לא תראה לכם חוקי צילום. יורק לי חבם תחוב. קיבל לי. אוי, פאק זה. יא זין. אבא שלך הוא זין? פאק. הל. אוקיי. אוי, יא בולבול. שיהו קים. יא זין. שונא שוקים. רגע, למה באמת הגוף שלנו משייק? כאילו, מה זה עוזר לנו שעכשיו הגוף שלנו התחיל פתאום לשייק? מה זה עוזר לנו? אני רואה להגיד על שוקים ממש עוזרים לי, מצילים אותי. ממש. אבל בקשר לתת, אני כרגע הולך על הכביש כי
אין מכוניות וזה כיף ללכת על הכביש כי הוא כזה נעים יותר. את לא חייב לתפור, את לא חייבת להתקשר, תשימו פה את הפה שלכם. כולם רוצים לדבר עם ארטיזפרס, כולם מעריצים שלי, כל העיר הזאת, ואני נכנס את עצמי. אוקיי, בגלל שכבר צפיתם בכל השעה של הסרטון, בגלל שכבר צפיתם בשעה שלמה של סרטון, תכתבו בתגובות השטג 1H, וזה בעצם מראה לי שאתם כבר צפיתם בכל השעה עד עכשיו של הסרטון, או שאתם למשל כי אתם דפוקים ומניאקים ברמאים ובני זונות. בואו נבדוק את הג'ימים. אני פותח את פוקימון גו, בדקים והג'ימים כבר פתוחים. אוקיי, תמות. מות. יואו, אם עכשיו אני צריך לעשות ריסטארט הטלפון, וואו. איזה מבאס. ואם אני לא צריך, בין אם אני צריך, אני פשוט אהפוך את הסרטון הזה לבלוג. מה הבעיה לעשות ולוג? כבר עשיתי סוג של ולוגים מהסקרינה של דרגויאל. אז אני אעשה עוד ולוג. זה לא ישנה את הערוץ לגמרי, עוד הסרטון הזה. או הסרטון בכלל היה פוקימון גו. באמא שלי. משעמם. אוקיי, נתן את זה 10 שניות. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. נגמר הזמן, עכשיו אנחנו עוברים לבלוג. נמצא להם ולוג באמא שלכם. יואו, איזה רחוב מגניב זה. קולטים את הוולוגמן. יש לי חרמץ למה אני שר לי באמצע הרחוב כי אני בן זונה נה פאק. טוב, מה קורה? אני כרגע אמצע הכביש. יאללה כבישי. אני לא מתרחש כאן, אני על אמצע הכביש מלפאקר. יוקלטו 8, 6 ועוד מספרים. לוחת רישוי. בם! עוד לוחת רישוי. כולם רגעו את הלוחת רישוי שלך ביוטיוב. תראו, לא שואל את אם הם רוצים או לא שיראו את לוחת רישוי שלהם. תראו, אני אקריא לכם את הלוחת רישוי. זה 66738334. יו. איזה עוד מספרים נוכל למצוא? מה לוחת רישוי? זה המהירות מופרזת בצדי. כאילו יותר מהיר ממה שאני הולך. אז זה מופרז.
כאן אתם יכולים לראות בתלוחית רישוי מספר 6, 8, 6, 15, 12, יו. זה כנראה רכב חדש, כי זה מספר עם 9, זה מתחיל ב9 כאילו. יאללה, עוד מספר. לוחיות רישוי. פאק. מה לוחית רישוי? מה לוחית רישוי? ראיתם? לא, אני לא. לוחית רישוי. תעתיקו את כל לוחיות רישוי, זו בדיוק איזה אוטו זה. מגניב, אה? לוחיות רישוי שחנו בעוזיאל, יקותיאל, טויוטה. לוחית רישוי. אוקיי, אבל ציימתי אותה טוב. קבלו את זה. איזה ולוג קטלני, אני מצלם לי לוחית רישוי. לוחית 4, 0, 2, 3, 3, 7, 6, יו. יו, אני עושה כאן ולוג, יו. אני עושה ולוג. אני מבלג לי באמצע הרחוב. אללהו אכבר, תגיד לאמא שלו. טוב, עכשיו אני מסיים את הסרטון, יו. רגע, מי זוכר את ההתחלה של החזר? עכשיו יש את ה... זאת ההתחלה של שיר שצריך לשיר עכשיו. כזה to the bomb, hey to the bomb. פיצה פרגו. כבר נתן מה של הוולוג, פאק. רציתי לסיים את פיצה פרגו שאף פעם לא אכלתי. בואו נראה מה יש כאן באזור, יש כאן פאקינג צ'רמנדר באמצע שום מקום. בגן אלכס, אבל מי אכפת? מצידי שום מקום, מצידי. תן לי להמשיך את באשליה, שזה נקרא שום מקום. רגע. בסוף הגענו לשום מקום שסיפרתי לכם בהתחלה של הסרטון. בואו נראה. שום מקום נמצא. אומייגאד, בסוף כן הגענו לשום מקום. זה המקום שנקראת לשום מקום, בסוף כן הגענו אליו, איזה מגניב. היינו יום בשום מקום. והיה שם פוקימון, פשוט סינדקוויל. מי היה מאמין? וואו, what the fuck man? what the fuck man? what the fuck man אחר? או, איזה גיי. רטטה רטטאים אך בראש גזיינן יא בט יו לא רוצה לעלות למדרכה. תעלת על המדרכה עם האוטו שלך. אז האיש הזה חושב שהוא יכול להגיד לי גילו תעלה למדרכה. בוא נראה אותך עולה למדרכה עם הרכב הענק הזה שלך שנקרא אוטו. תעלת על המדרכה. אני חוזר לכביש. הוא מפחד ממכוניות. אין לי פחדים. אני גבר מדי. בנימה זאת, אני מסיים כאן את הסרטון. רק אם כבר חזרו ג'ימים.
לא, הם כולם מושבתים. זונה. אומייגאד! אומייגאד, מה זה? אתם לא תאמינו, קבלו איזה כסף. שימו לב מה יקרה. לא תאמינו מה יש מאחוריכם. תסתכלו אחורה, תסתכלו.